היי לכולם, כאן רגב, המאמן כושר של מכבי פוקס תל אביב. הנה כמה תרגילים ודגשים שיעזרו לכם לעבור את הימים המשעממים של הבידוד, להפעיל את הגוף ולשמור על גוף בריא. תהנו. התרגיל הבא שנדבר עליו הוא הרמות אגן, ברידג'. בעצם אנחנו נשכב על הגב, נרים את האגן, נשמור את האגן גבוה, עצמות אגן שוות ומקבילות, ננסה לנתק רגל אחת לכיוון האוויר, נוריד לאט למטה ונרים את הרגל השנייה. תרגיל שמחזק שרירי המסטרינג, דו ראשי ערכי, ישבן, תאומים וכמובן שרירי ליבה. אני ממליץ לעשות 3-4 סטים בין 10 ל-20 חזרות, וכמובן כל חזרה אנחנו נחליף רגל. זה אומר שהמתחילים יעשו בין 5 ל-6 חזרות כל צד, והמתקדמים יותר בין 8 ל-10 חזרות כל רגל. תהנו. בחסות, WeSure, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם.